אוי. אני מתחילה. לא, אני. חטופים מיוון! נהיה לפני שסיימנו את החופשה ביוון, קפצנו לקנות כמה חטופים. וניתם אותם עכשיו. בואו נבחר. איזה! מה זה? זה אוריאו בטעם תות. לא נראה לי שיש את זה בארץ, וזה נראה די טוב. אוריאו בטעם תות, הוא טבעוני, והוא... רגע, זה תות או פירות יער? סטרוברי. תות. יאללה, בוא ניתם. אין את זה בארץ? לא. לא שידוע לי, פתאום כל התגובות בטח שיש. אנחנו עוד לא ראינו את זה בארץ. יאללה, בוא ניתם. וואו, הוא היה חזק. זה okay, ורוד. זה קצת שבור מהטיסה. בוא ניתם. שלוש. לחיים. שלוש, ארבע ו... מאוד מתוק. אומרת לכם מישהו שאוהבת מתוק. אני מעדיפה את הרגיל. אני מעדיפה את הרגיל. אבל זה נחמד, זה כזה... זה לא טוט. זה משהו בטעם טוט. זה לא בטעם טוט, זה בטעם של כמו גלידה טוט או משהו כזה, שזה לא בטעם טוט באמת. כן, שזה בטעם טוט, זה לא בטעם... זה בטעם תמצית. סינתטית של תות. כן. אבל אם אנחנו כבר באוריאו, יש לנו כאן עוד אוריאו שיותר קצת מגרה אותי. אוריאו מיקס של קרמל ווניל. זה נשמע טוב. טוב. אוי, זה קצת שבור מהטיסה. זה שבור קצת. בוא נראה, אולי שלי לא יהיה שבור. נראה את אחד אחר. אז תתני לי את השבור. נראה לי שכולם שבורים. לא, לא, הוא לא שבור. יחסית. אוקיי. ממש רואים כאן את השתי שכבות. נכון, יש פה שתי שכבות, גם של וניל וגם של קרמל, ממש רואים אותם. הופה, פתחתי את זה על הצד של הקרמל. אוקיי, יאללה, לחיים. אני תואמת מתחיל לה כשיש לי גם וגם שלוש. לחיים. באבי. בוא. יו. זה יותר טעים מהרגיל. זה טוב. לא, לא משהו שאני מתלהבת ממנו. אני אהבתי. וואי, זה מטורף. אני מתה על אוריאו, לא ידעתי את כל הטעמים האלה. בעיניי, זה פשוט הרבה יותר מדי מתוק. הרבה יותר מדי. זה נכון, זה מאוד מתוק. אפשר לעבור לממתק הבא? מעולה! זה הצ'יטוס הראשון. אני מתה על צ'יטוס ומצאנו צ'יטוס בחול. מה הטעם שלו? נראה לי שננחש ואז נבדוק בגוגל טרנסלייט אם צדקנו. אין לנו מושג מה הטעם שלו, אבל אנחנו רק יודעים שהוא טבעוני. בא לי אותו. בוא ננסה. אני רוצה שאני ואת ננסה לנחש. אוקיי. זה בצורת... אוי. אוקיי, זה בצורת רגל של נמר. כפה קוראים לזה. בצורת כפה. זה מזכיר לי קצת את הצ'יטוס ידיים, נכון? טעים! מאוד עדין, מאוד... טעים! רק אני מרגישה שזה יותר מנופח כזה. זה טעים. מנופח. בסגנון... זה בסגנון של ה... איך קוראים לדובונים האלה? חטיף דובונים? כן, קצת מזכיר. זה קצת בסגנון של חטיף דובונים. אני רוצה להבין איזה טעם זה. אני אוהבת את זה מאוד. גם אני. ממש, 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 ממש. אני רוצה להבין באיזה טעם זה. את צריכה לתת ניחוש וגם אני צריכה לתת ניחוש. עכשיו, שלוש. טבעי. תפוחי אדמה. לא יודעת, איזה טעם. נראה לי. נעשה גוגל טרנסלייט ונחזור אליכם. צדקנו, זה בטעם מלח, טעם טבעי. זה בטעם טבעי, כתוב פה ביוונית מלח. אוקיי? פה כתוב מלח. אז זה כנראה הכי קרוב למה שקוראים טעם טבעי. ולצ'יטוס אין בארץ טעם טבעי. זה טעים. טוב, יאללה, בואו נעבור לחטיף הבא. מעולה. מה זה? ברביקיו. בברביקיו אי אפשר לטעות, אוקיי? זה כתוב ככה בכל העולם, ברביקיו.
אז בוא ניתם. אני אוהבתי מחצית קודם, הוא טעים. מחצית ברביקיו, בוא נפתח אותו. אני רוצה, אני רוצה. יו, זה רך. בהתחלה אתה כזה לא מבין מה זה? אוי, גם זה בצורה של כפות. איזה קטע. וזה יש גם מספריים וגם כפות. מספריים וכפות. או, מגניב. בוא נעשה כפה לחיים. יאללה. יו, זה טוב. יו. קצת דומה לקטשופ. לא, זה לא, זה טעים. אבל טעם ברביקיו. אולי קצת דומה לחטיפים האלה שהם כאילו בטעם בשר. חכו, תראי לאכול, תקעים לי. ממש מוצלח. עכשיו חכו שנייה. ציון! תתחיל מזה. אני אתן לו 6 מתוך 10. הוא נחמד, אבל ארטופי של מדי, יותר מדי מלאכותי. לא אני, אני 5. אני 4. 4. 4. זה מקבל ממני 6.5. מקבל ממני 2. הקרמל, בעיניי הוא בלתי אכיל לחלוטין. זה מקבל ממני 8 לפחות, לפחות 8. הייתי אומרת אפילו 10, זה נראה לי מהטובים שיש. זה ממש טוב. וזה אני נותנת לו 9, ממש, כאילו חטיף מעולה בעיניי, מעולה. גם אני 9, אבל עדיין אני אוהבת יותר את זה. אבל תקשיבו, זה הצ'יטוס הכי טעים שתיקמו בעיניי. אז זהו, זה ככה חטיפים מיוון, אבל שנייה, שי, יש לי פה עוד משהו אחד שהוא לא מיוון. מה? אוקיי. את רוצה, אימא? איזה חטיף? מזמן לא אכלתי כאלה, אבל זה לא טבעוני. אבל מצאתי את זה אתמול ברמי לוי, וזה טבעוני. בוא ננסה. זה גם לא עולה הרבה, זה עולה כלום. זה עולה משהו כמו 2.5 שקל אולי, לא 2.80. אבל אגב, תגידו איך המערכון שעשית טיפו כמה... כמו הוא היה קרינג'י מ-1 עד 10, ובינתיים אני כאן לוקחת בטבילה. תקשיבו, בשבילכם זה עוד חטיף, טבעוני. בשבילי אני איזה 2 לא אכלתי כזה, אוקיי? נכון, בוא נעשה לחיים. אני כבר שנה טבעונית ולא אכלתי את זה לפני שהייתי. לחיים. זה טעם של פעם. פעם. לפני 2. זה טעם שרציתי. זה טעים. חטיף נחמד, שכיף לאכול, ואיזה כיף שהביאו את זה עכשיו לארץ. רמי לוי הביאו את זה במחיר מעולה. חטיף טבעוני, כיפי לאללה. ביס אחרון. מעולה. נשאר.